אליה ועומר מאורס פיפה. אז היום אנחנו מודיעים על הגרלה על פיפה 18. אנחנו הראשונים בארץ שעושים את זה, אני מקווה. אני עוד לא מצאתי מישהו כזה שעושה. אז אני קונה מהאתר שאני הראיתי לכם שתי פיפות. אז אני לא אתן לכם את זה עוד שבוע בשביל שיהיה יותר זמן להירשם. אתן לכם שבוע אחרי שייצא הפיפה 18. עד אז אתם תוכלו להירשם להגרלה. אז כל מה שצריך לעשות זה להירשם לערוץ ולרשום למטה את המייל שלכם ומספר בין 1 ל-1000. שבוע אחרי שהפיפה תצא אנחנו נגריל מספר, ומי שרשם את המספר הזה הוא הזוכה בפיפה 18 ונשלח לו את זה. אז כן, אז תנו סאב ותירשמו למטה. גם לייק צריך לעשות, אז תירשמו להגרלה ולערוץ, ויאללה ביי.